כנסת ואטורי, 3 דקות לרשותך, בבקשה. מה שמדהים פה, אני לא מבין מה אתם פוחדים. תקשיבו, אתם הקמתם ממשלה של פשוט, אני רוצה להגיד, אמרו את זה, אני אגב... זה הנאום, אני יכול להתחיל את הזמן? רגע, לא, חכה, תן לי כמה משפטים ואז... לא, אין, זה לא עובד כך. לא עובד כך. שקט, אל תפריעו לו, אני עומד על זכותו להגיד את מה שהוא רוצה. בבקשה, 3 דקות. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, התחלתי באופן רשמי, עכשיו פה נתחיל. נורבגי בפגרה, לוקח צוות 30 נורבגים. אני הייתי נורבגי אחד. הייתי נורבגי יחיד. בפגרה, אתה לא מתבייש? אתם 30 נורבגים. אני עשיתי יותר ממך בכל הכנסת שהיית פה. בגלל שאנחנו כל פעם יורדים ללבר חדש. עכשיו נורבגי מדבר שלא צריך נורבגי. בפגרה! אני לא יכול עם זה. זה כנסת עולות המגולים, אפשר להצליח.